אני אספר לך משהו אישי, פגשת לפני חודש, חודש וחצי, בארבע עיניים, ואמרה לי, משה, אני לא אסוף קולות. תדע לך שבסוף אני פורשת, והאמנתי לה. תדע לך שבסוף, ואני האמנתי לה. והיא חייבת לעמוד במילה שלה. היא אמרה לך תיאורטית אם היא... לא תיאורטית, היא דיברה איתי מעשית ועל מעשים, שנראה שבוע קודם שלא עוברים, לא שורפים קולות למחנה הלאומי, לא שורפים קולות לימין, ומהמקום הזה היא חייבת, עכשיו לפרוש, ולא שנגיע לעוד סשן של סליחות, כאבי בטן, מהדורה שלישית. אני רגע רוצה להבין את המשמעות של מה שאתה אומר לי, מלבד העובדה שהיא... כן ממשיכה לרוץ, למרות שהיא אמרה... אני חושב שהיא... אני חושב שהיא עוד פעם... אחד הסבבים של הפליק-פלק לאחור, הפליק-פלק קדימה, לצערי, אני אומר את זה לצערי, לכן אני אומר, אני פונה למצביעים שלה, שהם אנשי ימין מובהקים ורוצים ניצחון של הימין, תחזרו הביתה לליכוד. ואיך הליכוד, אתה עונה? הליכוד ואנחנו... זה הבית של הציונות הדתית, יש מבחרת מנצחת של ציונות כן, הדתית. כן, יש עוד תחזרו. בית לציונות הדתית, קוראים לזה מפלגת הציונות הדתית. אני חושב שיש יותר ש... ליכוד, יש יותר דתיים בליכוד מאשר בציונות הדתית, אבל זה גרעינה של מספרים. לא, חושבת כן, כן, תבדקי, כי יש שם תבדקי. תצליח להוכיח את זה? כן, אוקיי, כן, מעניין. כן.